טוב לכולם, ברוכים הבאים לוובינר של פורמה. אני רעות בן יהודה, אני מחברת טימקאט, קבוצת מלאמטים, והיום אני הולכת לחשוף בפניכם את הפלטפורמה פורמה. אז כמו שאתם יודעים, פורמה היא חלק מחבילת AC Collection, ולכן אני אומרת שרובכם, יש לכם כבר את החבילה הזאת, אז אם כבר יש לכם את החבילה, למה לא להשתמש במוצר? אגב, מי שאין לו את החבילת AC Collection, יכול כמובן לרכוש את המוצר לבד, באופן בודד. אז בואו נחשוף אתכם קצת למוצר. לפני כן אני אתן לכם איזה סרטון המחשה מבית היוצר של אוטודסק, ונצלול קדימה לאחר הסרטון. Welcome to Autodesk Forma, the cloud-based planning and design software that helps architects and planners answer the big questions. How do we make the cities of tomorrow? Make sustainable neighborhoods, make deadlines on time and on budget, make sure increasingly complex projects make it over the line. How do we make sure architects keep making their mark? Forma puts data-driven insights at your fingertips, helping you make fast, smart decisions while designing. Because when you make use of better inputs, it makes for better outcomes. So when you ask, how can we maximize the sunlight? Forma makes it possible to shed light on your project from every angle. How loud is the noise from traffic and rail? Listen to what the data is telling you. Can fresh air reach every corner of every space? With the right data, making quick changes is a breeze. How do you explore more options for every site? Make and make over in real time. And then, make spaces that work for everyone. Need to collaborate and share with multiple parties? Cloud-based projects invite input from all sides, making collaboration a walk in the park. Want to raise the bar on sustainability? It's easy being greener when you can make changes in an instant. Forma is ready to empower and accelerate your processes so you can start making projects digitally from day one. Make, test, and streamline your planning and designs. Autodesk Forma. Make tomorrow's cities. Make anything. אז make anything, זה מה שאוטודסק אומרת. אז באמת אפשר לעשות הכל עם פורמה. אז כחלק מהתהליך שלכם, של פרויקט, מחזוריות של פרויקט, כל פרויקט מתחיל מתכנון קונספט, תכנון רעיוני. ולכן זה ההיילייט של המוצר פורמה. יש לה מספר היבטים מאוד חזקים, אנחנו נעבור עליהם בהמשך. אנחנו רק נתחיל בנושאים שאנחנו נלך לדבר עליהם, אז כמובן אנחנו נתחיל במה זה פורמה, כל יבוא המידע ונתונים בטרידים, זה מבנים, כבישים, טרין, כל תוואי השטח. כמובן, תכנון קונספטואלי, כל כלי העזר שהפורמה מאפשרת לי ליצור, כלים מאוד חכמים, שמבוססים גם AI, בינה מלאכותית, הבאז, שכל כך קורה היום בכל הארץ ובכלל בעולם. אוטומציות, AI, אנחנו נראה את כל האוטומציות שהפורמה מאפשרת לי לעשות במספר היבטים במוצר. לבסוף נקנח באנליזות, נראה את האנליזות מהיבטים של אור, רוח, אקלים, רעשי רקע, זיהום אוויר, אז נראה איך הפורמה מאפשרת לי ליצור את זה בלחיצת כפתור, לעשות קומפרים, נעבור לפורמה to Revit, כמובן כל הקולבוריישן בין מוצרי אוטודסק ביניהם, גם לא מוצרי אוטודסק, כמובן אפשר להתחיל מתכנון שהוא קונספטואלי, תכנון ראשוני במוצר הפורמה, לעבור לרביט לתכנון מפורט יותר, ויש לי את הדו-כיווני מבחינת כל הסינכרון בין שתי התוכנות. לאחר מכן נעבור ללייב דמו, נעשה הדגמה חיה על המוצר, ואז אני אחשוף בפניכם את התחרות של אוטודסק העולמית, שמאפשרת לכם להתחרות ולזכות בפרסים. אז אנחנו נדבר על זה בהמשך ונראה גם מה הקריטריונים כדי לזכות בתחרות, ולבסוף אני אענה על שאלות מכם, אז אתם מוזמנים לרשום לי בצ'אט, אני אשתדל לענות על הכל, אבל גם אם לא, אז כמובן אני גם אשאיר את המייל שלי שתוכלו לכתוב לי גם באופן פרטי. אז בואו נתחיל. Hello Forma. אז פורמה, נעים מאוד להכיר. תוכנה שמשלבת בין המוצר העבר שנקרא פורמית לבין רביט, איחדו את שניהם ובעצם נוצר לי בן שקוראים לו פורמה.
מה הפורמה מאפשרת לי? אז שימו לב שאוטודסק השיקה את המוצר הזה, היא מציעה אותו לקהל האדריכלים, מתכנני ערים ומעצבים שרוצים לחוות ולקחת את זה צעד אחד קדימה לעולם יותר מודרני, שמבוסס על כל הדור ה-AI שעכשיו הולך, כל הבינה המלאכותית. היא שמה דגש על שלושה דברים. כאשר היא שמה את חוויית משתמש הלקוח, הם מאוד רוצים שהלקוח יחווה חוויה אחרת ממה שהוא חווה. אם אנחנו מכירים תוכנות אחרות לתכנון קונספטואלי, אז היא לקחה את זה קצת לדור הבא, שזה מבוסס AI על אוטומציות, חשיבה מחוץ לקופסה. היא רצתה לתת למשתמש אפשרות שהתוכנה תחשוב עבור אותו משתמש, וכמובן שיהיה לו איזה בייסיק ראשוני, ומשם הוא יכול לפתח את זה הלאה. בנוסף, ההיבט השלישי, הלא פחות חשוב, כמובן שזה פלטפורמה שהיא מבוססת ענן, ולכן אין צורך בשמירת קבצים. ולכן יש לי קישוריות בין תוכנות אחרות, כגון תוכנה תלת-ממדית המרכזית, רביט, ברור. אז מה הפורמה מאפשרת לי, ומה הבולטים העיקריים לייעול ולשיפור עיצוב ותכנון בשלב מוקדם יותר? זהו שלב מאוד הכרחי עבור אדריכלים, או בכלל, כשפרויקט מתחיל לקום, המחזוריות שלו, המחזור הראשון מתחיל בתכנון ראשוני, כמובן. אז מה מאפשר לי? אז יבוא מידע ונתוני סביבה. אני יכולה לבקש מספקים, ספקי מידע, שכמובן אני יכולה לבחור איזה ספק אני רוצה לקבל ממנו מידע. המידע יכול להיות לי במבנים, תלת ממדיים, בלחיצת כפתור, כבישים, וכמובן תוואי שטח טופוגרפיות. אז כל זה, תחשבו עד עכשיו מה אנחנו עושים, בונים לי מסות ברביט, מייצרים את כל התוואי, אולי יוצרים תלת ממד מקבצי מדידה או URS שיש לי, ואני צריכה ליצור את זה באופן ידני בסביבות אחרות, בתוכנות אחרות. כאן אני מקבלת את הספקים שמאפשרים לי להזמין, אוקיי, to offer את כל המידע הגיאומטרי הזה, ואני מקבלת אותו בתלת ממד. הדבר השני, הבולט המרכזי, תכנון קונספטואלי. מגוון כלים לתכנון 3D קונספט בלחיצת כפתור. אני יכולה לקבל גם אפשרות ליצור את המבנים שלי. אני יכולה ליצור גם חתך ולקבל את הנפח שלו, איך שלפי הפרופיל של אותו חתך. וכמובן, יש מגוון כלים. אנחנו נדבר על זה קצת בהמשך. נרחיב על זה. הדבר ההיילייט של גם הבולט, גם המרכזי, האוטומציות. שימו לב שאני יכולה לקבל מהפורמה אפשרות של תוואי שטח, גבול מגרש, ובגבול מגרש הזה הפורמה יכולה להציע לי מספר חלופות תכנון, proposals, אוקיי? ולכן אני יכולה לקבל ולהחליט מה מתאים לי. אני יכולה גם להתחיל לפתח את זה, אבל לפחות הפורמה יכולה לתת לי לחשוב מחוץ לקופסה על דברים שאולי לא הייתי מצליחה לחשוב על זה לבד. זוכרים את מחוץ לקופסה שדיברנו על זה? זה בדיוק זה. הדבר הבא, הבולט המרכזי הרביעי, האוטומציות. אני יכולה לעשות אוטומציות, אנליזות, סליחה, אנליזות של חום וקור, כמה אני רוצה כמות של שמש, איפה אני יכולה לקבל את האקלים, איפה יותר חם, איפה יותר קר, כל הזיהום אוויר מסביב. כל זאת, הפורמה נותנת לי בלחיצת כפתור. אני לא צריכה לשלוח את זה ליועץ אנליזה או כל יועץ אחר, או לגשת לתוכנות אחרות ולקבל את זה. אני יכולה לקבל את זה פה בלחיצת כפתור ולעשות קומפרים בין כל הפרופוזלס. והדבר האחרון, כמו שאוטודסק אוהבת לעשות, שיתוף פעולה בין התוכנות של אוטודסק. אז כאן לדוגמה אנחנו רואים שיתוף פעולה בין הפורמה לבין הרביט, כאשר התכנון הראשוני שלי מתחיל בסביבת הפורמה, מקבלת מספר תובנות, מייעלת לי טיפה את העיצוב, ושולחת את זה לרביט על מנת לקבל תובנות הרבה יותר טובות מאשר התכנון הראשוני. וכמובן, דו-כיווני, אמרנו, אפשר להחזיר את זה חזרה לתוך סביבת הפורמה. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה ייבוא נתוני סביבה ב-3D. אז כמו שאמרתי, כאשר אנחנו ניגשים לעשות פרויקט, אנחנו נותנים את הלוקיישן שלו ומקבלים את הגבולות שלו. כמובן אפשר להרחיב, להקטין את זה כמה שאני רוצה. אני מקבלת מספר מאגרי מידע, עוד מעט נראה מה זה הספקים האלה שנותנים לי מאגרי מידע, ואני יכולה להזמין אותם. חשוב להבין, יש מידע שהוא פרי, יש מידע שהוא בתשלום. לרוב אני יכולה להגיד לכם, הכל הוא פרי ללא תשלום, ואני יכולה לקבל את המאגר מידע הזה בקלי קלות. ושימו לב, כמו שאתם רואים, הגדרתי את הלוקיישן, קיבלתי מבנים, הזמנתי את המבנים, הזמנתי את הכבישים, והזמנתי את הטרעין, תוואי שטח. תכנון קונספטואלי. אז דיברנו, יש לא מעט כלים עבור התכנון הקונספט, 3D.
ושימו לב, יש לי אפשרות ליצור מבנים שכבר מראש אני יכולה לחלק אותם כבר למפלסים. אז אין שום בעיה מבחינת הדינמיות פה, הכל פה משתנה בהתאם למה שאני אבחר בכלים שלי, ושימו לב שגם אני יכולה לחלק את זה לפלור פלן, ללבלים, שכשתראו את זה במעבר לרביט, אתם ממש תחוו הפתעה מאוד גדולה. הדבר הבא, אוטומציות. אז איך זה נראה בפורמה? אז אוטומציות. אני יכולה להחליט שמפלס אחד יהיה מחולק לי באופן ידני, אני אחלק אותו לפי אזורים חללים, פרוגרמה. זוכרים פרוגרמה? פרוגרמה מעין רשימת מקולת. אז כל פרויקט מתחיל מעין פרוגרמה. יש לי איזה רשימה, כמה שטחים, כמה מטראז', איך אני מחלק את זה, מה הקור שלי, מה החללים שלי, מה המזרונות שלי, המבואות שלי. ולכן פה אני יכולה או לייצר את זה באופן ידני, או לבקש מהפורמה שתיצור עבורי חלופות עבור השטחים, עבור המפלסים. אנליזות. דיברנו על אנליזות ואמרנו כך בכלי. יש מספר אנליזות שאני יכולה לייצר בתוך הפורמה. אז כמובן, אני יכולה לייצר עבור אור וחום, שמש, כמובן גם רעשי רקע, זיהום אוויר. אני מקבלת את זה בחיווי של צבעים, אני יכולה לראות ולקבל את זה בצורה כל כך גרפית, וממש לראות כאשר האזור יותר כהה, יש לי כנראה יותר צל, כאשר האזור יותר צהוב יותר, יש בו יותר שעות שמש, ולקבל תובנות איפה אני רוצה לשים קיר מסך, האם זה מתאים לי שהשמש יותר באזור, יש 8-9 שעות באזור, זה כנראה שבצד הזה מזרח אולי אני לא אשים, אז התובנות פה מתקבלות לפי שעה, כמה יש לי אזורים של אנליזות מבחינת מה שהפורמה מאפשרת לי לייצר. אז באמת, הרצת האנליזה יכולה לייצר בדיוק כמו ברביס, כמו הגדרת הלוקיישן, הגדרת התאריך, ואני ממש יכולה לקבל את כיוון השמש, והאנליזה מתבצעת מאחורי הקלעים. והדבר האחרון הוא חיבור לתוכנת הרביט, זרימת עבודה קישוריות חיה בין תוכנות. אז כמובן, התכנון הראשוני מתחיל בפורמה, אני יכולה ליצור מספר פרופוזלים, כמו שאתם רואים בצד שמאל של התוכנה, מספר פרופוזלים, ואני יכולה להמשיך ולתכנן את התכנון המפורט בתוך סביבת הרביט ככלי תכנון 3D מרכזי ששולט בעולם וכמובן בארץ. חוויית המשתמש פה היא זרימה מאוד נעימה, הכל פה דינמי, ולכן אני ממליצה, שימו לב, תשתמשו בזה ככלי תכנון ראשוני ותמשיכו לתכנון מפורט בכלים השונים. אגב, איך החיבור הזה נעשה בין הפורמה לבין הרביט? כמובן יש פה איזשהו add-ins, אני אדבר על זה בהדגמה החיה, איך בדיוק מורידים את זה, אז אני מורידה את ה-add-ins, הקישור לפורמה בתוך סביבת הרביט, התוסף הזה יושב בתוך הריבון שנקרא בתוך הרביט Missing Insight, ואני יכולה לקבל את הפרופוזלס לתוך הרביט ולהמשיך לאבל אותו. כמובן שאני מקבלת את כל התכנון של הפורמה בקטגוריות של רביט. הוא יודע ממש לשייך קירות לוול, רצפה לפלור, באופן פנטסטי, באופן שמייצר לי גם פלור פלן בסביבת הרביט, מבלי שאני אעשה שום דבר. רק לשבת ולשחק עם זה, בדיוק כמו שראיתם בתחילת הסרטון, משחק ילדים. אז למה לא ליהנות מזה? בואו נעבור קצת להדגמה החיה. ויש לי כאן את הפורמה שלי. אז איך אני בעצם נכנסת לפורמה? אז דיברנו על זה שהפורמה זה מוצר וובי. כמוצר וובי, אני פשוט נכנסת לאינטרנט, נכנסת בסיינין עם שם המשתמש שלי לסביבת האוטודסק, ואני צריכה כמובן לבצע אקסס מתוך החשבון. כמובן דיברנו, אני חוזרת שוב, AC Collection מכיל בתוכו כבר את המוצר פורמה. מי שאין לו AC Collection יכול לרכוש את המוצר הזה כמוצר בודד, ולכן access מתוך החשבון, sign in רגיל כמו sign in למערכת ACC, די דומה, מערכת מבוססת web, וכמובן אני נכנסת לאזור ה-UI, מסך הפתיחה של הפורמה. אז בצד שמאל אתם רואים, אני יכולה ליצור לי את הפרויקט שלי, אני עושה new project, ואז אני יכולה ללחוץ על הלוקיישן שלי. אז אני ממליצה תמיד להגדיר את הכתובת המדויקת. אפשר גם לעשות בערך, כמו הלוקיישן ברביט, אבל אם יש את הכתובת המדויקת, אז עדיף באמת להביא את זה לתוך האזור המדויק. אז במקרה הכינותי מראש את הכתובת שלי, ואני לוחצת Enter ומקבלת את האזור שלי.
הפורמה נותנת לי מעין מסגרת שתוחמת לי את כל האזור מסביב ללוקיישן שלי. כמובן שאני יכולה טיפה להזיז את זה ולהרחיב טיפה אם אני רוצה, אבל זום אין, זום אאוט גם תופס אם אני רוצה להקטין, להגדיל, מה שתבחרו. ואז קונפירם מאפ אריה. אז שימו לב, המערכת מתחילה לאבד את נתוני הספקים, הספקים שמציעים לי אפשרות להזמין מהם, אמרנו שלושה דברים עיקריים, כבישים, תוואי שטח שזה טופוגרפיה, וכמובן מבנים מסביב. הספקים האלה נמצאים ב-Autodesk Form Provider, ושימו לב שאתם רואים פה את הגלובוס שלנו, כאשר זה מחולק לארצות, אתם רואים פה את המדינה היפה שלנו, מדינת ישראל, ואתם יכולים לראות שכל הספקים שיכולים לתת לי מידע עבור ישראל, זה מה שאתם רואים מצד שמאל, אז אתם רואים פה אסטר גדם, יש פה פלט טרן, אופן סטריט מאפ, כמובן עבור טרן יש לי שני ספקים, עבור בילדינג ספק אחד ועבור רוט ספק אחר. ושימו לב שאם אתם עוברים בגלובוס שלי, כמובן שאם אני אלך עכשיו לארצות הברית או אזורים אחרים, אני אקבל יותר ספקים. הספקים האלה מתעדכנים כל הזמן, והמידע בהחלט הוא מהימן, וכמובן מתעדכן כל הזמן. אז בואו נראה מה קיבלנו, אני חוזרת חזרה. אז קיבלנו את כל הספקים לאותו אזור, לאותו מדינת ישראל, שמציעים לי את הנתוני מידע ב-3D מזכירה. אז יש לי פה ספק מידע OpenStreet Map, שימו לב, זה הספק שנותן לי את המבנים, כמובן אני יכולה להזמין אותו, אני לוחצת add, אני יכולה פה להגדיל את המסגרת, אם אני רוצה מבנים שהם קצת יותר מרוחקים, בואו נשאיר את זה כעת ככה, ואני לוחצת order, כלומר אני מזמינה מאותו ספק. ראיתם שהיה רשום פה, היה רשום ליד ה-order free, כלומר ההזמנה פה היא חינמית, למה לא? זה התווסף לי לתוך הספרייה. אני יכולה גם להזמין את הטרן שלי, הוא כבר התווסף באופן אוטומטי. יש לי עוד ספק שמציע לי טרן, כרגע נסתפק עם ספק אחד. וכמובן, הכבישים שלי. אני מסיפה גם את הכבישים, תוואי הכבישים, ולוחצת על אורדר. מזמינה אותו. אתם רואים פה הכל די מהיר, כל פעם מבוסס על אינטרנט, אז ככל שהאינטרנט שלכם חזק יותר, אז כמובן זה יעבוד מהר, כי זה מבוסס וובי, אין מה לעשות. אני יוצאת מכאן והגעתי לתוך ה-UI של התוכנה, User Interface. כאשר מצד שמאל יש לי את ה-Proposals, יש לי בעצם את כל ההצעות בפירוש כל כך סימולטני, ואם אני רוצה קצת להגביל את זה לשפה שלנו, זה חלופות תכנון. כאשר אני יכולה ללכת ללייברי שלי, בלייברי שלי אני אראה את כל הספקים ואת כל המידע שכבר הזמנתי. אז אם אני ארצה לראות אותם על ה-Proposals שלי, אני פשוט אבקש לבקש להניח אותם על הקנבס. קנבס זה כאילו הפרופוזלס העיקרי שלי, שממנו אני תמיד אשכפל עוד. מספר חלופות כמובן. אז מה שאתם רואים פה זה בעצם כל הכבישים, אני יכולה לבחור את כל הכבישים או כביש ספציפי, ולהוסיף אותו לתוך הקנבס שלי. אותו דבר אני אעשה גם לבילדינגס, place in canvas, ושימו לב, הכל פה באמת קורה די מהר, ואני מקבלת את זה בנתונים, זה לא טריוויאלי לקבל כזה דבר בצורה כל כך מהירה, אני מסמנת את כל המבנים שאני רוצה לקבל, וכמובן אני מוסיפה אותם לקנבס שלי. הטרן שלי, אני כבר יכולה לראות אותו, ואני יכולה כבר להניח אותו גם, הוא אומר לי שהוא נמצא, אני יכולה לעשות לו אפדייט, בואו לא נעשה לו אפדייט כי הוא כבר נמצא. אני הולכת לפרופוזלס שלי, ואני כבר רואה כאן מה קיבלתי. שימו לב, קיבלתי גם כבישים, אני יכולה ללחוץ עליו, בצד שמאל לקבל את המידע שלו. אגב, סקופ, מכל הנתונים כאן שאני אשתנה, אני אקבל כמובן את כל הרעשי רקע, זיהום אוויר, כי זה בסופו של דבר בא מתוך הכבישים שלי, אז כמובן אני יכולה לשנות פה את הנתונים, ולקבל את האנליזות בהתאם לנתונים שאני אגדיר על אותו כביש. אז זה ככה לידע כללי, ושימו לב, שלא סתם בחרתי את הלוקיישן שלי כאן, כי הלוקיישן שלנו, רגע אני אמצא אותו, הלוקיישן שלנו כאן, זה קמפוס מלמטים, אז נעים מהקיר, זה הקמפוס שאנחנו עובדים פה, מלמטים, הוא בנוי מארבעה מבנים, והיה בא לי קצת להשוויץ על הקמפוס שלנו, אבל אנחנו ממשיכים וצוללים קדימה לתכנון ליד אזור הקמפוס. אוקיי, אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים מיצירת ה...
סרפס שלנו. אז שימו לב, מה זה סרפס למעשה? אני יוצרת את הגבול מגרש שלי. איך אני יוצרת את הגבול מגרש? אני פשוט יכולה או לקבל מ-DXF, פורמה יודעת לקבל פורמטים של DXF ועוד כמה JPEG ועוד כמה פורמטים, לא יותר מדי. אני יכולה להביא את בפוליגון את הגבול מגרש, גבול בניין, ולהביא אותו לכאן בקורדינטות. לא עלה אתכם, זה קצת לוקח זמן, אני אצור כרגע משהו מאוד סכמטי של גבול מגרש. אני הולכת לסייט לימיט, ואני בוחרת את האזור שלי. כמובן גם פה יש לי פה אפשרות לייצר 3D, 2D, ואני יוצרת את הגבול מגרש. כרגע אני אצור משהו מאוד סכמטי, יש לי פה איזה משהו שמוכן לי קצת מראש, ואני לא אדייק כל כך, לשם ההדגמה, ויצרתי פה את הגבול מגרש שלי. שימו לב, הכל פה כל כך חכם, שברגע שאני מסמנת את השטח, אני כבר מקבלת פה את השטח של הגבול מגרש שלי. בעזרת הכלים של תכנון קונספטואלי, כל ה-3D, יש לי פה אפשרות ליצור line building, יש לי פה אפשרות ליצור volume, כל מיני מסות, אם אני אקביל את זה, ל-Revit, או כלי תכנון קונספטואלי אחר, וכמובן 3D sketch, שכמובן אני יכולה ליצור פרופיל, ולקבל את הנפח שלו, בדיוק כמו ה-Model in Place ב-Revit. אז בואו נתחיל סתם עם משהו מאוד גנרי, כי באמת אין לזה סוף, ואני כל כך רוצה להראות ולהציג לכם הרבה דברים, אז כמובן אני בטוחה שאתם תמשיכו לחקור גם בעצמכם. אני מיוצרת לי פה איזשהו מבנה שהוא מרובע. מעולה. אני יכולה גם ליצור לי אפשרות לאופציה שהיא עיגול. רק לשם הדוגמה. יצא לי משהו, אוקיי? וקיבלתי, בואו נתחיל עם המבנה הזה, כרגע אני לא אתעכב על המבנה העגול, כמובן אני יכולה להגביע אותו, וקיבלתי פה מבנה. המבנה הזה, ואני יכולה לקבל עליו נתונים של מספר אופציות. אני יכולה גם לקבל עליו אפשרות לחלק אותו למפלסים, אז שימו לב שברגע שאני לוחצת עליו, אני יכולה לשנות כאן ולהוסיף פלורס, וכמובן, אני יכולה לקבל אוטומציה. אז כרגע אני לא אבנה משהו שהוא ידני, באמת חבל לנו קצת על הזמן, אני אבקש מהתוכנה ליצור לי את ה-AI שלשם כך התכנסנו, לשם כך אני אעשה דופליקייט למצב הנוכחי, כדי להשאיר את החלופות שלי, אני אעצר עוד דופליקייט, על מנת ליצור מהמצב המקורי את גבול המגרש שלי, ואת כל הנתונים שלי, כדי שיהיה המקור שלי, כדי שאני לא יערוס את המקור, ואצור לזה חלופות. אני אלך לפרופוזלס אחד, כמובן יש לי אפשרות לשנות את השם שלו, בעיה, תומך בעברית, אז חלופה אחת, בוא נקרא לחלופה השנייה, חלופה מספר 2, נלך לחלופה אחת, במקום ליצור באופן ידני, אני יכולה פשוט לבקש מהפורמה AI, בינה מלאכותית, קחי את הגבול מגרש, סדרי לי שם כמה מבנים, אם אפשר לקבל גם עצים אז אחלה, ותעבדי בשבילי. אז יש לי פה את הכלי המאוד חכם הזה, שנקרא, הוא בעיקר ההיילייט שמדבר ב-AI, יש לי עוד AI שמתווסף פה לפורמה, אנחנו כבר נדון בו, אני נכנסת לכלי, אני בוחרת את הגבול מגרש שלי, ושימו לב כמה חלופות אני מקבלת. אני יכולה לגלול, להעביר ולראות איזה חלופה. כל חלופה כמובן משתנה בהתאם. אני מקבלת שבילים, אני מקבלת את העצים, אני מקבלת מבנים שכבר מחולקים לרצפות, ונניח שחלופה מספר, החלופה הזאת מתאים לי שהיא תהיה חלופה אחת. אז כל דבר נשמר פה, אמרנו שאין פה יחסום קבצים, אין פה סייב. וובי, כל מה שעשיתי נשמר אוטומטית. אגב, כל הפעולות פה נשמרות גם כהיסטוריה. זה אומר שאם הייתי רוצה לחזור לשעה מסוימת, אני יכולה לחזור בעזרת 3 נקודות על החלופה, ולראות show proposals history. ואז כמובן ליצור או חלופה להיסטורי מסוים לאותה שעה, או פשוט לעשות אותה current. אז שימו לב, אני אלך לחלופה 2, וגם פה אני אבקש מהפורמה, תצרי עבורי חלופה
נוספת לאזור הזה. בואו נבחר הפעם חלופה כזו, והנה לנו שתי חלופות שונות על אותו גבול מגרש. אז יש לי את החלופה הזו, חלופה אחת וחלופה שתיים. שימו לב שכשאני מסמנת מבנה, בצד ימין אני יכולה לקבל נתונים על אותו מבנה. אז אני רואה פה ארבע קומות, כאשר כל קומה 3 מטר. יש לי פה את ה-width וה-length, אוקיי? אורך ורוחב כדי לשנות. אני יכולה תמיד לבוא ולשנות. ממש אונליין אני רואה את השינוי. יכולה לשנות גם את הגובה קומה, אם אני רוצה שזה יהיה 4. אז אתם רואים שהמבנה עולה, גם הנתונים משתנים בהתאם, ושימו לב ל-AI הנוסף שיש בתוכנה, זה כל הנושא של הפלור פלן. אז יש לי חלוקה למפלסים, אבל מה קורה על כל מפלס? אז אני אגש לפלור פלן, ואני יכולה לראות כאן את כל המפלסים, כל התוכניות, שימו לב, עבור אותו מבנה. כל מבנה יש לו את הפלורס שלו. על כל מבנה כזה אני יכולה פשוט לזרוק במרכאות את כל הפרוגרמה שלי. אם אני רוצה לחלק את זה לשטח שהוא קור הגרעין של המבנה, כל שטחי המדרגות, אולי כל אזור המעלית, כל המעליות שנמצאות בשטח הקור, מסדרונות, חללים, רומים, אז אני יכולה פה כבר להגדיר. אז יש פה כלים, שימו לב שיש לי פה גם 2D אל מול ה-3D, ואני ממש ברגע שאני מדלגת עבור כל מפלס, משתנה לי גם ב-3D בצורה ויזואלית והרבה יותר נוחה לי לדעת איך בדיוק לתכנן את הקומה שלי מהמבנה. אז אם אני אלך לפלור אחד, אני יכולה לקחת פה טמפלייטים, כלומר טמפלייטים שהפורמה מציעה לי עבור חלוקת אותה קומה. אם אני רוצה ליצור בעצמי, אין שום בעיה. אני יכולה ללכת פה לדרו ליין, וכמובן לייצר לי את החלוקה כפי שאני רוצה. אז אם אני רוצה אולי בצורה שהיא ריקטנגל, כבר ריבוע שהוא כבר מכיל בתוכו מסגרת מסוימת, ואני רק משנה את הגודל, אני יכולה לקבל פה הגדרות של length עבור כל קו כזה, ואתם תחליטו מה אתם רוצים. פה למשל הגדרתי שאני רוצה את ה-area numbers עבור כל חלל. כמובן כל טמפלייט כזה שאני יוצרת עבור כל מפלס, אם אני רוצה קומה טיפוסית ולהשליך את כל התכנון הזה עבור כל הקומות, אין שום בעיה, אני גם יכולה ליצור מזה טמפלייט מסוים, ופשוט לשמור את זה בהאב שלי, ולהשליך את זה על בניינים אחרים בפרויקטים אחרים. גם אפשרי, אם אתם רוצים לשמור את הסידור הזה, את הפרוגרמה הזאת, אם התכנון עובד, ואם אנחנו עובדים בפני הוועדה גם, כמובן כל דבר כזה אנחנו נדרשים ללכת לוועדה לקבל אישור, תוריד קומה, תוסיף קומה, אתה חורג מכאן, אתה לא מדבר עם אופי הסביבה. אז תחשבו על זה שאתם לוקחים את האינטרנט, או אפילו נכנסים דרך הוועדה, נכנסים עם הסיינין, לא צריך שום מחשב, לא צריך כלום, רק את הסיינין שלכם, לוודא שיש לכם כמובן רישוי, ואתם פשוט מציגים לוועדה, הוועדה אומרת לכם, תוריד פה, תחסיר פה, תעלה כאן, תוריד את זה, תחסיר את זה. בשנייה אתם מראים, ואוטומטית מקבלים כבר את הסכימה של השטחים. אתם כבר ישר מדברים איתם, ואין צורך את המיילים, אין צורך להתקשר, הכל פה אונליין עובד. יתרון מטורף, קיצור זמנים, דיברנו על זה, אין ספק שזה מקצר זמנים, וכמובן את התובנות שלכם שאתם מקבלים בהמשך, חוסך זמן וכסף כמובן. אז אם אני רוצה להשליך את כל הקומות, את כל התכנון הזה עבור כל הקומות, אין שום בעיה, אני יכולה פשוט לסמן בעזרת שיפט, אלט פה לא יעזור, לא יעזור, שיפט אחד אחד, ואני יכולה להגדיר את הקומות שלי, את התכנון שיצרתי, שימו לב, אני לוחצת על איזה טמפלייט רצוי, לוחצת, גוררת אותו. אגב, יש לי פה מספר אפשרויות, האם אני רוצה להוסיף לתכנון הקיים, זאת אומרת, לשטח הזה, האם אני רוצה להוסיף אבל להחסיר את הקטע שחורג מגבול הקומה, או להוסיף לקומה את מה שחורג. כאן יש פה משחק, אתם יכולים, אני כרגע אחליף אחד באחד, ואם תשימו לב בצד שמאל, כל הקומות קיבלו את אותו טמפלייט. יש לי פה קומה טיפוסית שחוזרת על עצמה, אז אין בעיה. עוד יתרון משמעותי, שברגע שאתם מסמנים חלל אחד, אוקיי? נניח, אזור אחד של אריה מסוים, אתם יכולים פה בצד ימין להגדיר לאיזה פאנקשן הוא שייך. מסחר, מלונאות, מגורים. אז שימו לב שכרגע בדיפולט זה מה שקיים. רוצים להוסיף לקיים?
בהגדרות כאן בצד שמאל, בגלגל שיניים, אתם יכולים להוסיף כאן ב-Unit Properties מספר פונקשן לבחירתכם. יכולים להוסיף כאן מסחר. אני אעשה שנייה רענון רגע. לפעמים צריך לרענן אותו. וובי, עדיין בכל זאת. Unit. הנה. אני יכולה להוסיף כאן מסחר. אני יכולה לתת לו צבע. אני יכולה להוסיף מלונאות. גם צבע ירוק, בואו עד אחד קטן, מגורים. כמובן כל אחד במה שהוא רגיל לעבוד, ואיך שהוא רגיל לקרוא לזה, תומך עברי, דיברנו על זה, אין שום בעיה עם זה. ברגע שאני נכנסת חזרה למבנה שלי, הולכת לפלור פלנס שלי, אני יכולה לקחת את השטח עצמו, להגדיר, לסווג אותו, האם הוא מסחר, האם הוא מלונאות, בואו סתם נגדיר לשם הדוגמה שהוא מלונאות מסחר. הוא מקבל היבט של צבע. אני גם יכולה להגדיר לו את היוניט טייפ שלו. אם זה שטח, אם זה הקור, לדוגמה, אם אני אלך פה לאזור המרובע שבו שטח המעליות או מדרגות שלי, אז זה קור, גרעין המבנה, אני יכולה לסווג אותו לקור. אני יכולה כמובן לסווג אותו ל... מסחר, כי אולי כל המבנה הזה מסחר, ואולי החלק השני שלי שייך בכלל למגורים, או מלונאות, להגדיר שהוא living unit, וגם האזור הזה הוא גם living unit, ואם הייתי יוצרת פה איזשהו מסדרון, כמובן בעזרת הכלים פה הכל משתנה לי, אני יכולה לייצר לי אזור שהוא נקרא קור, אזור שהוא נקרא קורידור, וזה בעצם כל המבואות שלי במבנה. אחרי שסיימתי את הכל, נעשה כרגע לשם הדוגמה קומה אחת, אני יכולה לחזור לאזור של הבייסינג בילדינג שלי, אתם גם יכולים לקבל חיווי כאן שהקומה מחולקת, אתם רואים כל קומה מחולקת פה, אני יכולה כמובן גם פה לקבל היבטים של צבעים, כמובן רק אחד, אני יכולה גם להגדיר שכל המבנה הזה הוא שייך, למלונאות. כל המבנה הזה שייך למגורים. ואני מקבלת ממש חיווי של גרפיקה וצבעים, וההיילייט של זה, שאם אני הולכת לסקדואל, כן, כן, גם פה יש סקדואל, בסטינגס, שואו סקדואל, אתם יכולים לראות פה ממש אחד לאחד, עם חיווי ב-3D, מה זה כל דבר? אתם מקבלים את הטייפ, כמובן אם סיווגתי את הטייפ, קודם סיווגתי את זה לקור, living unit, זה הפרוגרמה של כל חלל. אני יכולה לסווג את זה תת סיווג לפונקשן, האם מה סוג המבנה, לאיזה סיווג הוא שייך, מלונאות, מגורים, מסחר ומה שתחליטו. ואז אני יכולה לקבל פה שטחים. מה השטחים האלה? אז GFA זה כל השטח ברוטו, GIA זה כל השטח פחות שטח הקירות, כבר אני אענה על השאלה שכולם רוצים לשאול, איך הוא ידע לעשות שטח נטו פחות הקירות, איך הוא יודע מה עובי הקירות, אז כמובן גם ההגדרה הזאת נמצאת תחת הגלגל שיניים, settings, יש לי כאן את ה-unit size, סליחה, את ה-area matrix, וכאן ה-GIA וה-GFA וכל ה... אפשרויות האלה שראינו קודם בסכימה של הסקדואל, אני יכולה פשוט לערוך את האפשרות הזאת, אז כאן הוא מחשב שטח ברוטו כפול 0.9, שזה עובי הקיר, ככה פורמה חישב את זה, אז כמובן אתם יכולים 0.20, 0.30, מה שתחליטו, כאן תקבלו את החישוב, מכאן הוא לוקח את החישוב ומתבסס על זה בסקדואל. כמובן, הסקדואל הזה ניתן לייצא אותו ל-CSV, אקסל קורא, אין שום בעיה עם זה, ולהתחיל לאבד את זה. אז שימו לב, ממש פשוט, הכלים פה כמובן מז'ר, אני יכולה ממש לדגום פה, ולהתחיל לראות את כל המדידות שלי, אני יכולה גם לייצר לייבלים, כלומר, אם אני רוצה לייצר על המבנה הזה טקסט, מבנה הירוק, אני כבר שכחתי לאיזה סיווג הוא שייך, אבל בואו נגדיר שהוא מסחר, ולקבל פה ממש לייבל על כל מבנה, אז ככה שזה מאוד ברור. כמובן גם העצים שאתם רואים כאן, אם אתם רוצים לייצר אותם באופן ידני, יש לי אפשרות לייצר פה בעזרת הכלי של ה-Tree Line, אז או לייצר מסלול של עצים, ואז קיבלתי עצים. את העצים אני יכולה כמובן להגדיר פה בצד ימין,
מה הגובה שלהם, כל כמה אני רוצה, מה המרחקים ביניהם. אני יכולה גם בכלל לקחת אזור, ניקח הפעם לפי אזור, סליחה, area with trees, לקחת את האזור הזה, תחשבו שביל או משהו שאתם רוצים לייצר, והנה קיבלתי בצורה קלה פיזור עצים. איך קיבלתי את הפיזור? למה ככה? הגדרות נמצאות בצד ימין. אז תראו כמה זה נוח. עוד משהו קטן, יש גם אופציה גם להראות כאן, אם אתם רוצים ואוהבים את הנושא של כבישים, חיבור כבישים, אז שימו לב שאני יכולה ממש לייצר כאן תוואי כביש שמתחבר. בואו נראה פה בדוגמה כאן. אז יש לי פה אפשרות לייצר כאן כביש שמתחבר. אני יכולה ממש ללחוץ באזור הזה, לחבר אותו לכביש הזה, וקיבלתי פה כביש. מה הנתונים של הכביש? איך להגדיר אותם? כבר הבנו. מסמנים את הכביש. בצד ימין אני יכולה כמובן לשנות ולערוך את הכביש. מה עוד אני יכולה לקבל? מסילות רכבת. אז יש לי פה אפשרות גם לייצר מסילות רכבת, להגדיר מה הוויץ שלהם. הכל פה באמת כל כך דינמי, כל כך ויזואלי וכליל, שבאמת לא מסובך יותר מדי. נעבור קצת לקולבוריישן בין רביט לפורמה. במקרה, הכינותי מראש את הדוגמה שיצרתי בפורמה. אז שימו לב, יש לי פה כמה מבנים שיצרתי בעזרת ה-AI של הפורמה, ושימו לב, קיבלתי פה flow plan שאני ייצרתי. פה במקרה הזה עשיתי גם אפשרות לחלוקה קצת יותר נרחבת, וכמובן שלחתי את זה לרביט. איך שלחתי לרביט? שימו לב, אפשר לשלוח חלופה אחת כל פעם. זאת אומרת, אם כבר יש חלופה, צריכים לעשות unlink לחלופה ולשלוח חלופה אחרת. איך יוצרים את זה? בשלוש נקודות יש לכם אפשרות קודם כל להתקין דאונלוד רביט אדין. האדין הזה יותקן בתוך המסינג אינסייט, בתוך הריבון ברביט. כמובן, תוכנה סגורה, לא לשכוח. הדבר הבא, כאשר התקנתם, התקנה פשוטה, קובץ אקזה, פשוט וקל, שולחים send to רביט, אוקיי? אנחנו שולחים לרביט, ואוטומטית מקבלים את זה בתוך המסינג אינסייט. בואו נעבור לסביבת הרביט ונראה מה קיבלנו. אז ברביט, מה קיבלתי? שימו לב, זה הדבר שקיבלתי, זה כל התכנון, כולל המבנים. שימו לב שאני מקבלת את הטרן כ-3D, כטופו סוליד, הוא יודע לסווג את זה לקטגוריות. דבר נוסף, מקבלת את כל המבנים כגרופ, מודל גרופ, כמסות, וגם את כל התוואי כבישים, כמובן גם מבנים. שימו לב שכל המבנים פה מסווגים לקטגוריות. וול, כמובן רוף, ויש לי גם פלורים, פלורס, ושימו לב, הכל נמצא כאן. איך הבאתי את זה? מסינג אינסייט, לואוד פרופוזלס, וקיבלתי כאן. אני יכולה לשנות פה כל דבר, שימו לב שבמקרה הזה עשיתי תכנון, חלוקה של הקומה, למבנה מספר 7, שזה זה. אני בודדתי אותו כאן ב-3D, הנה הוא, יכולים לראות שקיבלתי פה את הפלור, יכולים לראות, אני ארץ את קומה למתחת, חלוקה, קירות האינטיריור, הם יושבים על הסנטר ליין של אותו קווים בחלוקה של השטחים, אני כמובן יכולה להחליף אותם, וכבר כל משתמש רביט יודע שמכאן אני יכולה להמריא לתכנון מפורט, ולהחזיר את זה חזרה לתוך סביבת הרביט. הנה התוכנית של זה, שימו לב שאני מקבלת גם באופן אוטומטית גם את הגרידים, זה הפורמה, אני לא עשיתי כלום. שום דבר, קיבלתי הכל מהפורמה. כל שינוי שאני אשנה, אין לי שום בעיה, אני יכולה לשנות אותו, וכמובן לקבל update proposals, אני אקבל את זה בתוך סביבת הפורמה. אז אני יכולה לבחור מה אני רוצה לפבלש למעשה או לסנכרן לתוך הפורמה, כרגע נגדיר שזה המבט הספציפי הזה, update, וברגע שעשיתי לזה update, באמת לוקח לי פה מספר שניות, הנה successfully, בהצלחה, אני יכולה ללכת לסביבת הפורמה, לעשות לו כמובן רפרש קטן, אנחנו נמתין כמה שניות, והנה אתם יכולים לראות את השינוי של אותו קיר שהתיישר לי פה, הנה הקיר.
כמובן זה רק פלור מפלס אחד, כי זה מה שפיבלשתי, כי עשיתי לו קרופ. עוד דבר קטן, ואז אנחנו נצלול לשאלות. רציתי להראות לכם שבסביבת הרביט, אז כאן בוויו, תחת ה-Plan Views, אתם יכולים לקבל כבר את כל המבנים, שימו לב, חולקת זה למספר מבנים, וכמובן את כל הלבלים, ולכל אחד אני יכולה ליצור מבט, קלי קלות, קיבלתי פלור פלן, ויו טמפלייטים, מסדרת קצת, מתחילה את העבודה שלי. עוד משהו קטן, איך אני יודעת מה זה כל מבנה? אז ברגע שאתם מסמנים את אחד הקירות של המבנה, אתם יכולים לראות בצד שמאל, פרמטר שהפורמה מהוות לי אותו באופן אוטומטי. אני לא צריכה ליצור אפילו shared parameters. שימו לב, כאן אתם יכולים לראות פורמה, building, name, ואתם יכולים לראות שהוא קרא למבנה הזה, building 7. אז אין לי כל כך זמן לאנליזות, אבל האנליזות מאוד פשוטות, אני רק אראה איפה מקורם נמצא, ואנחנו נראה. אז כמובן, ברגע שבחרתי את הקובץ שלי, אני הולכת ל-Sun Hours, או ל-Daylight Potential, ואני יכולה להמשיך הלאה. אמרנו חום וקור, רעשים, זיהום אוויר, אקלים וכו, מריצה את האנליזה שלי, run analysis, וכמובן מגדירה את התאריך ואת הדי, והמערכת מתחילה לאבד את הנתונים, כמובן מכל המבנים שמסביב, קלי קלות, שימו לב כמה זמן לקח, לא פחות מ-10 שניות, קיבלתי חיווי של האנליזה באמצעות גרפיקה, אתם יכולים לראות האזור כאצל, אולי כאן אני אשים קירות מסך, אולי כאן יש לי יותר שמש, אולי אני לא אשים. אגב, אתם יכולים לבוא פה עם אינספקט ולראות כמה שעות יום יש לי באזור הזה, כמה יש לי כאן, ולקבל כאן את כל הדיאגרמה ואת כל הסקאלה עבור האנליזה הזו. בואו נחזור חזרה למצגת. אני רק אסביר ואתן רק כמה מילים. אני אשלח לכם בצ'אט את הקישור לקריטריונים של התחרות העולמית של אוטודסק, התכנון המנצח, פרס ראשון, זוכה ב-3,000 דולר. אז שווה שלושה מקומות, מקום ראשון, שני ושלישי. אז שווה מאוד ליצור את התכנון. אתם, כל הפרטים נמצאים שם, יש מספר קריטריונים, מה צריך לעשות, איך בדיוק צריך לתכנן, יש תוואי שטח שאוטודסק מבקשת לתכנן שם, אם זה מלונאות, אם זה מסחר, אם זה מגורים. ממש יש מטראז' לכל דבר ומה הקריטריונים, אני אשלח לכם את זה בצ'אט, כולם יקבלו את זה, תירשמו לזה, זה עד ה-30 לספטמבר, שווה, ראיתם תוכנה אידיאולוגית, אפשר ללמוד את זה תוך יומיים שלושה, וסיימתם, באמת, חבל, תירשמו, ואנחנו נצלול עכשיו לשאלות. אז בואו נסתכל מה שאלתם אותי. אז קודם כל, אם אני לא אספיק לענות לכל השאלות, הנה המייל שלי, אז כבר תרשמו, אתם יכולים לשלוח לי, ואני אענה ממש באופן אישי לכל אחד, בשמחה. אני בודקת שנייה את השאלות שלי. יש לי פה שאלה, האם אפשר להכניס תוכנית קווי בניין, מגרש קונטור, קומה, פורמה, ואז לתכנן עם הפורמה? אז אפשר, כמו שאמרתי, עם ה-DXF, אפשר להכניס, אפשר ליצור מאוטוקאד DXF, להכניס את זה, צריך לצחק שם טיפה עם הקורדינטות להגדיר, אגב, לא אמרתי, יש בפורמה אפשרות, זה אפשר להגיד שזה חדש, TM Grid, Israeli Grid, אז אפשר ממש להכניס את זה בקורדינטות, להגדיר את ה-XY ואת הרשת קורדינטות ישראל, אז זה נמצא שם, וכן, בהחלט אפשר. אפשר גם להכניס גם JPEG של אותו תוואי, כמובן. בואו נראה, האם אפשר להעלות גושים וחלקות שמקבלים ממודד? אז עוד פעם, גושים וחלקות, אני כבר אגיד, זה כמו DXF, זה די חוזר על עצמו, אבל אני אגיד משהו, שיש מספר ספקים שכבר מביאים את הפרצלציה, כבר בתוך ההזמנה, שאני מזמינה את המידע, ספקי נתונים, אז כן, אפשר לקבל את זה. אם הספק לא מהווה, אז כנראה שלא קיבלנו, אבל אגב, גם אתם יכולים להיות ספקי מידע, אז אפשר לגשת לאוטודסק ולהיות ספקי, יש איזה אתר שמה שצריך להעלות את הנתונים, ולמה לא? אם יש פה איזה מישהו שמרים את הכפפה ורוצה לשלוח את כל אופק צילום למיניהם, וכמובן שיש עוד, זה פשוט מה שעלה לי עכשיו, מוזמנים להעלות את הנתונים שלכם, כמובן זה הולך דרך האתר של אוטודסק, וזה יהיה לכולם, שרינג, שרינג בהחלט אנחנו בתחום הזה שאנחנו אוהבים לשתף. יש לי מודל רביט שלם של שטח, איך אני מכניס אותו על התוכנה ועושה חישובים. אז אני כבר אגיד, האמת היא שהפורמה נועד לתכנון ראשוני, זאת אומרת, שם אתה יוצא כבר את התכנון הקונספט שלך, זה לא, אני לא הולך אחורה,
אני לא אצר קודם כל מודל ברבית וחוזר אחורה לפורמה. כמו שאם אני נסה להקביל את זה, סקצ'אפ או רבית, אני לא מתכנן ברבית וחוזר אחורה לתוך תוכנת הקונספט, תוכנת הרעיון. אז שלב ראשוני תוכנת קונספט, שם אני מגדיר את האזור שלי, אם זה על ידי DXF פוליגון מסוים של גבול מגרש, או אם יש לי אפשרות מספק שמהווה לי פוליגונים של פרצלציה כזו או אחרת, ואני יכולה להמשיך משם לתכנן את המבנים שלי, לעצב. זה טוב רק לתכנון ערים או גם לתכנון אדריכלי. בהחלט שזה גם וגם. כמובן, ישר רואים את המסות של המבנים, ושם אומרים, לא, לא, זה עירוני. לא, גם מבנה פשוט. מבנה שהוא, נגיע לזה בין 10 ל-15 קומות, אנחנו רוצים לקבל את כל המידע. כל המידע, הרי כשאנחנו מתחילים פרויקט קטן, גם אם הוא מבנה אחד ולא מספר מבנים או שכונה שלמה, אנחנו כן נרצה לקבל את ההיבטים הגיאוגרפיים מסביב. מה קורה? איך אני ביחס לסביבה? אגב, זה גם הוועדה דורשת. יש מספר קריטריונים שצריך לעמוד בדרישות הוועדה. האם המבנה שלי מדבר בשפה של הגיאוגרפית מסביב? לקבל את האנליזות מסביב? תחשבו, חזית של מבנה. אולי האור יום, אולי האקלים, אולי הרעשים, זיהום אוויר וכו'. כל האנליזות יתקבל לי. למה לא להשתמש? וחבל, מוצר חינמי שיושב בתוך ה-AC Collection, כרגע הוא יושב בתוך ה-AC Collection, בואו נשתמש בו. האם ניתן לקשר את תוצרי הפורמה לסביבת יזם? אז בהחלט אני יכולה לעשות אפשרות לשלוח לינק למשתמש, וכמובן הוא יכול להסתכל דרך הקישור, אפשר דרך לינק. לגבי, מבחינת רישוי, זה אני צריכה לבדוק, האם אותו יזם או אותו מי שאני שולחת לו קישור לאותו הסביבה, אני צריכה לדעת, אני צריכה לברר האם זה עובד על פי רישוי, אז אני אחזור לך בהחלט, מי ששאל אסף קץ לדעתי. בואו נשאל עוד שיש פה המון שאלות, אז אני כזה מנסה כמה שיותר לענות על הכל. יש פה פשוט שאלות שחוזרות על עצמן, אז לכן אני לא אומרת אותן. הפיצ'ר לכתב כמויות על גבי המודל ניתן לייצר לאקסל לפי קומות, בהחלט, בהחלט, בהחלט. אפשר לייצר את הסקדג'ואל ל-CSV, אקסל קורא CSV, שם לפלטר באקסל פיבוט, כל העניינים פה לעשות את הניתוחים באקסל, באמת שאין שום בעיה לפלטר את זה לפי פאנקשן, לפי סוג השטח, ולקבל את ההיבטים, את כל השטחים לפי סיווג אותו שטח, אותו תת שטח לקטגוריה שבחרנו. מה קורה כאשר מגרש הינו משופע? אם ניתן בפורמה לערוך את גבי הפיתוח? וואי, שאלה מעולה. למה השאלה הזאת מעולה? כי כבר אתם מבינים שהמוצר הזה הוא הבייבי של אוטודסק, ועכשיו אוטודסק מתחילים לפתח אותו יותר ויותר. אז אני אסביר למה אני אומרת שאלה מעולה. כי עכשיו כבר מתחילים לפתח על גבי הפורמה הזאת, על גבי הפורמה המוצר הזה, כבר פיתוחים. יש פיתוח אחד כבר כחול לבן, environment מבית היוצר של Arc Intelligence, כרגע הכלי עזר, הכלי עריכה של הטופוגרפיה, לא מאפשרים לתת לי כמויות של חפירה ומילוי, כבר Arc Intelligence פיתחה מוצר, הוא כרגע בבטא, פיתחה מוצר שיודעת לייצר חפירה ומילוי, לקבל את כמויות החפירה והמילוי, כמויות אפר כמובן, וניתן לערוך טופוגרפיה בקלי קלות דרך כלי העריכה של האדינס, של הפיתוח. אז כבר אתם מבינים שאם כבר מתחילים לפתח למוצר הזה, אתם מבינים מה המוצר הזה הולך להיות ממש. אני צופה לזה פחות משנה, כבר היילייט, וכבר אני רוצה להגיד לכם שבארץ כבר משתמשים ופונים אלינו בשאלות, ומשתמשים ומראים לנו עבודות מטורפות. שטחים המותרים לפי טבלה 5, כי לפי מה שהצגתם אני צריך לחשב לבד. דולב, טבלה 5, אני פחות בקיאה במה זה טבלה 5, אני אשמח שתרשום לי במייל, כמובן אני אשב ואחקור. כרגע הנתונים שאתה מקבל זה נתונים שאתה מגדיר לפי שטחי קירות, שטחי ברוטו נטו פחות השטח שאתה מגדיר לקירות, זה מה שמאפשר לי. עדיין התוכנה הזאת היא בחיתולים שלה, כן, היא אומנם קיימת איזה מעל שנה, אבל היא עדיין בחיתולים שלה, והיא כל הזמן משתדרגת. אני יכולה להגיד לכם שכבר אני עושה כבר כל הזמן update למוצר הזה, כי הוא כל הזמן מתפתח. אז לרמת המבנה הבודד, פורמה טובה, רק למטרת קבלת הסביבה לתוך המודל ואנליזות.
נכון, ההיילייט של התוכנה אמרנו, זה ה-AI שיושב עליה מבחינת שטחים, חלוקה לשטחים, לאזורים, לקטגוריות, תת קטגוריות, אנליזות שאני מקבלת כבר ברמה הראשונית, במודל הראשוני, ומשם אני יכולה פשוט לרוץ לתכנון, לתכנון שהוא מפורט יותר. מישהו שאל פה, האם אינפרוורקס, האם זה מוצר שמחליף את האינפרוורקס? אפשר להגיד, יש קווים שהם דומים, יש קווים שהם לא דומים. אינפרוורקס, כבודה במקומה מונח, זה אפשרות יותר שיתוף עם הסיביל, זה תכנון יותר ראשוני עבור תכנון מפורט בתוך תוכנת הסיביל, לצורך חישובי כבישים וכל התחום של הסיביל, אז בהחלט זה תכנון מפורט עבור האינפרוורקס. אני חושבת שהפורמה זה עבור אדריכלים, מתכנני ערים, משתמשי רביט, עבור התכנון הקונספט שלכם, אני חושבת שזה המוצר עבור תכנון ראשון. אגב, גם עבור, בהחלט גם תשתיות, מי שמתעסק בתשתיות, כל העניין של התוואי כבישים, עבור תכנון ראשוני, גם פה אפשר לייצר את זה, אז כזה אמרתי, יש קווים מקבילים בין האינפרוורקס לבין הפורמה, אז גם תשתיות, כמו שראיתם, מסילות רכבת, כבישים, לקבל היבטים מסביב, לקבל את הנתונים הגיאוגרפיים מספקי המידע שמאפשרים לכם לקבל את זה, ולהתחיל את התכנון הראשוני שלכם כבר מיידי בתוכנה שהיא משחק מחשב. אז אין לנו כל כך זמן, אז כל מי שלא עניתי לו לשאלות, אז לשמור את המייל שלי, המייל שלי פה לפניכם, נותנת לכם כמה שניות להעתיק אותו, וכמובן, אני אסיים ואגיד, תודה רבה לכם, וכמובן, שנדע ימים טובים יותר. אז כל טוב לכם, ואני אשמח לשמוע מכם, במייל שלי, כל טוב. ביי ביי.